שלמה לא חומבני אומתי בגדיין מדרה בתפח באודלה, חדיה סלמת בחלת על ההמש. עדיות ליחה הקיית מדרה מנדו כתבות ומזמלה מנת מטלה, חשביתון אינה תרה קסת אינה לילה חה קסת אילה, חצי חצי פרי שאינה חה חכמה ג'רגה מנדו חית. שמת הקיית אילה אריה וחורוואת, כי הכי בחמן יומני אריה, ודיבה אותה להפליטה ולחדרה יוחמה, שערה בגורה. נגסטן פלוטלון תלה ארנוה, אין קרבי שג ואורחה. ארחת לאריה בערה, וגם סעיד לון, ואיבה דנת כאותרה. מרה דיבה מרי מלכה. כמה חדיבך באה הסעדה את אידיום, אכנן איבך תלה, וסדלן תלה ארנוה כחקה תוך, דתרקה עתיד תלה קטלה. בשמת את אהה המזמן, אריה קרב לרבה, ומחילה חצ'פול על דיבה, וקמתלילה, ובחפה ותחדה מן אילני. אינתה לה אימן תחזילה אהה מנדי, תבילה בדיבה, מרה ימרי מלכה. חאות רבה בסימה קדה הסדה טיימנה. חורי דיבה לה פולילה פקוטה. אינה אנה בתפלנה סדה התחה. חקה תמתוך וחקה כאות רוך וחדקה חרמשוך. וג'בלה אריה באה פלטה ומרה. גנוך בסמה ים יקרתה לה. עג'ובבן בי הונוך מן איקה אהה פרמטוך, ג'ווב לטלה אידה פושטל אל דיוות איבטיליה ומרה, מן דהת אילטיליה פעילן. מן שורה ידברית את ברנשות על ארעה דוזות את לקטלה. נאילה דוס וספאי תלתה ובר פנטה דגנה קמטה, אין אבני לכתבנת קנוני. עדיה אילה שרעת והווה בגני ולילה בנטרה. יני ברנשה, כתיבו לאבן קנוני אינה לילה בנטרה. אני קנוני. אך צ'יחה עליה אילה דוס והק. חיום האריה ג'ומיה לכולי היוונת משה ומרה. אך הונוותי ברנשה קרי בין המנן, ותרתו מנה אלן, רבה סבא בזלה מווח עלי, גרק אכנן ג'רבך לזלמך עלי, ולמה מרחלון, ובחה מנה, מן עדי אלבר סבא בזלומיה, רכתה למן דוזותה, ולילה לילה לחומתת אכנן הווח זלימה, ונתלק לדוזותה, תליקה לכל מנדי. מורם לאידה דיבה ומרה, מרי, מה סן המזמן? מרה אריה קום והמזם. מרה דיבה, נחזילן חנשה קטילה גו חקלה. איווה קטילה אחונה ברנשה, בסקינתה ינטופן. וחלן קטלה חמק ינטפן חמשמשה. בה שמוטלן פענון דוזותה, قمله تاله طلب لد همزم مره يا ماري ملكة غزيلي ناشا جنولك تاياتي تشواهو وتشيه لبخدوكا وانا جنولي ترمني وخيلالي باها انا لم تريدو زوتا وقمله هوتير وطلب لد همزم وفوقد لملكة مره باقت همزم مره هوتير غزيلي خا عليما برخاطا برخدا براتا ودم دم دم موا باتو وبغرو وجاروب وداقر ناموسو إيمان تقام خزيلي شويقالي ورقلي وهاين بلتي والأرى وقولتا بدمو وشوري الله وطمريلي كيكي جودو بصرو ركيخا وبسيما ודנת נפסו חרטה מרקעתי את איבת וחשי
in a hayon in a bush maki khavet min do bwade wa bayi wa daish wa namusi wa iqari tkhut aqli up aha ana bish ma tayman qanun dujuta mrediva bwarnwa min go mesha gzid لي ما يتناشى جويلة بدمه بمخيطة بومبة وتوبانجة وبقاياتة ومخيطة طياسياتة دوقراوة يعني بلاشة وجويلة بدمه بجرايا وأنا شتيلي من نسواتي بها أنا شميطة من قانون دوزوتا مرة أريا أها بوادونا ناشى وبدراينا لو ما قلن ان اهل شولي واني اني انا مردنة ومردوتة قانونة هم اخنن داخل جارك هابخ دي وخ بخيانة جو ماشي ولتلن قانونة هم شوق اخلخلن كله هل دوقي قانونة ويطي دوزوتا قعودة لأيجا أبأخنن بها وغدوس مني وغاويتون بسي مرابا أتليهي بيتون مصويتو خيالوخن وبتبخ بيوخن شاوعد بتاي لأله من تيب وشوقن أخن بشينا خيال أبتر باسم ترابي تايولا